אחת, שתיים, שלוש. לאחר הפצרות רבות, הוריי, אדוארד ולנה, הסכימו לשיגון החדש שלי ללמוד ריקוד בגרמניה. באוגוסט הגעתי לברלין ואני לומדת בסטודיו לריקוד של מרי ויגמן הידועה. הערב, במסיבה לציון השנה החדשה, נדרתי נדר קטן. אם אנצח בהגרלה, אני מפסיקה לישן. ניצחתי בהגרלה, ישנתי את הסיגריה האחרונה, נפרדתי מחבריי העמומים ולקחתי את הפרס איתי הביתה. מרוב התרגשות קניתי בדרך בקבוק יין. את הפרס שמתי במיטה והלכתי להתקלח. כשחזרתי מהמקלחת למיטה, הפרס שהשארתי נעלם. הגמומיות קלה החלה לכונן בי, אז שברתי את הנדר וישנתי סיגריה. רעש מהמטבח עורר אותי. קמתי מהמיטה והלכתי למטבח לראות מה קורה שמה. הפרס שלי ישב עירום על הכיסא ושתה את היין ישירות מהבקבוק. הצעתי עוד סיגריה והושעתי אותה לעברו והוא קיבל אותה בשמחה. התיישבתי לידו והצעתי אחת גם לעצמי. את הנדר שכחתי וכל מה שעניין אותי הוא מה להזזל שמו של הבחור יפה התואר שיושב מולי. לא רציתי לשאול יותר מדי שאלות, בכלל לא לקלקל את הרגע הרומנטי ביותר בחיי. ופחדתי שאוצר המילים שלי בגרמנית לא מספיק לנהל שיחה, אפילו לא בעירום.